כן, פעם אחרונה שהשקנו בטדי נגד הפועל ירושלים, הפסדנו 3-0. זה נכון שבאנו אחרי האירוע הגדול של ליגת האלופות, אבל עדיין השקנו עם הרכב הכי חזק, והובסנו שם בקלות מדי. צריכים ללמוד מזה גם בסמי אופר שניצחנו 2-1, גם זה היה מאוד בשיניים. ככה שאנחנו יודעים שאנחנו משחקים נגד קבוצה טובה, נמצאת בכושר טוב, במומנטום טוב, ואנחנו צריכים לשים את כל הדברים בצד וכל הדיבורים בצד על אליפות ולהתרכז במשחק הקשה הזה. כמובן שאנחנו באים בשיא הרצינות למשחק הזה, כי פה ירושלים קבוצה מצוינת. בכלל, אני חושב שהפלייאוף הזה מאוד קשה ומאוד מסוכן, כי באמת, כל הקבוצות קבוצות טובות, ואנחנו רוצים לבוא ולהמשיך את המשחקים האחרונים שלקחנו נקודות, לעשות משחק עם תצוגה טובה. הציטוטים של מאמן מכבי תל אביב קרנקה לגבי זה שמכבי חיפה לא עושה כלום ונמצאת במקום הראשון ורק מנצחת, מה יש לך לומר על זה? מאוד מכבד את המאמן שלהם, את המועדון הזה, גם עשו ניצחון גדול על באר שבע וכל הכבוד להם, אבל אני מעדיף להתעסק בקבוצה שלי, במטרות שלי ושל הקבוצה, וזה מה שחשוב. וכמובן שאנחנו בונים על הקהל, שמענו שכבר 15,000 אוהדים הבטיחו את ההשתתפות שלהם, ואני בטוח שזה הולך להיות חוויה לכולנו, ואנחנו מתרגשים ומחכים, רוצים לעשות את העבודה. זה מאוד משמח לשמוע, כי במשחק הקודם בירושלים היה חרם של הארגונים ובצדק, ואני שמח שהם באים בכל הכוח, הם הכוח שלנו, זה מגרש, משחק ביתי לכל דבר מבחינת הכמות של הקהל, מקווה שבאמת יהיה כמה שיותר שמלא את טדי, וזה ייתן לנו כוח אדיר להמשך. We'll be right back.